לכם את המוזיקה הכי אומייגאד הבאס הזה עושה לי כזה אומייגאד שאלה אומייגאד תגידו איך שכחתם אותה אומייגאד בא לי לעשות לכם את אומייגאד אני מבין את הצורך שלה לקרוא לי אלוהים כי כל שיר שאני מוציא זה כמו ברקים ורעמים ולמרות שהיא קרובה לגיל של דורה כל שני וחמישי שהיא רוצה שאני אתן לה המתמודקה דבר איתי נהיה כאן משעמם ואין פה מי שיאתגר אותי עושה לי מבטים של מכירים 5 שנים ובסוף אני מגלה תמונה שלי על השבילים שלה מוציא לה ויטמין יהיו מיליון ציות אפילו אם אני היתרים בסתר מדברים שאני שפיץ כל שיר שהיא ממוצע כאילו אוזניות של פיץ וואו אומייגאד יש לכם את המוזיקה הכי אומייגאד הבאס הזה עושה לי כזה אומייגאד תגידי אומייגאד אני לא שומע אני משתגע מבנות שכל הזמן עושות את שביל השם ולמרות שאני גדול לא להתפלל בכל אלוהי הרוקנרול מעדיף לישון עכשיו היא אומרת לי היי אני פרי לא יכול להיות פאקינג אומייגאד נשמע לך מעצמי שלא עשיתי בריפה זאת ההזדמנות היחידה אפשר לי לרגע בצד וואו אומייגאד יש לכם את המוזיקה הכי אומייגאד הבאס הזה עושה לי כזה אומייגאד שאלה תגידו איך שכחתם אותה מה זה פה? בא מקלטות? היי, יש פה מיקרופון. היי, אני ראפר. אומייגאד, איזה חמודה שהשם ירחם לא טוב בניתוח, אני לא אלחם אז עם הגוף של החוזה אני חותם, היא יודעת המילים לשירים בעל פה יורד מהבמה והיא אומרת לי כזה לייק אני תיירת מאמריקה אוהבת את המוזיקה, אתם שרות יפה היא לקחה אותי רגע לשירותים מאחור לא צריך לנעול אלוהים ישמור כנראה עשיתי לו מעט טעויות ונענשתי במכת בחורות וואו אומייגאד יש לכם את המוזיקה הכי אומייגאד הבאס הזה עושה לי כזה אומייגאד שאלה אומייגאד תגידו איך שכחתם אותה אומייגאד בא לי לעשות לכם את אומייגאד תקשיבי, חמודה, את יושבת לי על הבאס. סליחה, לא התכוונתי, חשבתי שזה הבאס של האולטרה. לא, לאולטרה אין באס כזה, את יכולה לקום? רגע, זה לא הבאס של דודי מבוקי? לא, נו, גם להם אין באס כזה, את יכולה... של מי זה? של איזי? תקשיבי, לאף אחד אין באס כזה. את יודעת למה?